בוקר טוב, מה קורה? השעה 8:45 בבוקר, כבר פיזרתי את כולם, איזה כיף, זה לא קורה הרבה שעד השעה הזו אני כבר בבית שקט. ראיתי מתכון שהוא נראה לי ממש ממש קל ואין סיכוי שאני אפקשש את זה, וזה נראה לי נורא נורא פרקטי לימים שאני פשוט רוצה לחטוף משהו לקחת, או ארוחת בוקר מהירה וכאלה. עכשיו זה משהו שהוא דל פחמימה ולכן מתאים לתזונה שלי, אבל בלי קשר זה משהו שיהיה מאוד בריא לכולם. אם אתם בני נוער ואתם מתכוננים ככה לשנת הלימודים החדשה ואתם אוהבים לחטוף דברים על הדרך, אז הנה אלטרנטיבה הרבה יותר כאילו לא קלה אבל הרבה יותר בריאה מהלחמניה והשוקו. טוב, אז בגדול מה שאני הולכת להכין זה כמו, זה נראה כמו מאפינס כאלה, אז לקחתי תבנית כזו ושמתי בפנים כבר את הנייר, זה כבר מוכן, אני עכשיו הולכת להביא קערה. עכשיו אני לא יודעת כמה ביצים אני צריכה, רגע שנייה, זה כאילו הכי קל, כן? How many eggs? כאילו יש כל מיני, אפשר לשים בפנים מה שאתם רוצים. בבית יש לי גבינת צ'דר ויש לי תרד, אז נראה לי אני הולכת לעשות תרד וגבינת צ'דר, אבל בגדול אתם יכולים לשים מה שאתם רוצים ביחד. שני שליש כוס של גבינת צ'דר מגורדת, כבר הכנתי את הצ'דר. הם עשו את זה עם ברוקולי, אני אעשה את זה עם טרד, כוס של טרד כאילו קצוץ. אפשר גם לשים בפנים פלפל, אני פשוט לא אוהבת פלפל שהוא מבושל. אפשר לשים, כמו שאמרתי, אפשר לשים כל מיני תבלינים, מה שבא לכם, פפריקה, וואי, אפשר לשים הכל, אבקת שום, אבקת בצל, פרמזן, אתם יכולים לעשות את זה עם עגבניות מיובשות. בקיצור, בגדול, מה שבא לכם לשים בפנים. כמו שאמרתי, אין לי הרבה אופציות כרגע בבית, אני אביא טרד, צ'דר. אתם יודעים מה? כשהייתי במקרר, אז מצאתי ששמתי בקופסה עוד מאתמול, פלפל צ'ילי כזה, אז אולי אני אשים ממש ממש טיפה שיהיה כזה קצת טעם נחמד. איזה ריח של הפלפל על הבוקר. בשביל להכין 9, אני מכינה 8, טוב בסדר, צריך כמה ביצים? 10 ביצים. וואו, זה מלא. אוקיי, אז נתחיל בלשבור את הביצים לתוך הקערה. יואו, לא בא לי לעשות את כל הביצים שיש לי בבית בשביל זה. יואו, זה הרבה ביצים. נראה לי אין סיכוי שאני מפקששת כזה דבר. ביצים זה משהו שממש ממש ממש בריא. חלבון, בערך 6-7 גרם חלבון פר ביצה. יש בזה גם שומן, ויש בזה את כל, אם אני לא טועה, את כל חומצות האמינו ההכרחיים שצריך לקבל מתזונה, ויטמין D, ויטמין B2, ויטמין A וויטמין E, איירון, איך אומרים? ברזל. אז הביצים שלי זה מוכן, קוצצים את הטרד, קוצצים, שלא תגידו שלא השתפרתי במטבח, נכון? עצם זה שנכנסתי לענייני תזונה, כבר הכניסו אותי לענייני בישולים, אין מה לעשות, זה בא ביחד. להגיד שאני ממש נהנית מזה? עדיין לא, כאילו, בסדר. בסדר, אני לא סובלת כמו פעם, אבל זה עדיין לא אהבת חיי. אני עדיין מעדיפה לאכול מלבשל. אני מעבירה את כל הטרד לתוך הביצה, לוקחת טיפה מהפלפל האדום הזה, בוא נראה כמה זה חריף. שרף את הלשון. ממש חריף לי בפה. אני שמה קצת בפנים, גם ייתן לזה צבע כזה יפה. אני שמה צ'דר לבן, סתם בגלל שזה מה שיש לי. תכלס, אני מעדיפה צ'דר צהוב. ואנחנו נשים בפנים את כל הצ'דר. ונערבב אותך עוד פעם עכשיו ביחד, הכל. אני מוסיפה מלח. זה כמו להכין חביתה. ופשוט במקום לעשות את זה במחבת, לשים את זה בתנור. עכשיו אני הולכת פשוט למלא את התבניות שלי ולנסות לא לעשות בלגן. אוי, נראה לי עשיתי way too much. כן, לא נראה לי, הייתי צריכה כל כך הרבה ביצים. כאילו זה כל כך קל שאם אני אפקשש את זה, אני ממש אהיה מאוכזבת מעצמי. כי זה נראה לי כאילו הכי בסיסי שיש מה שאני עושה פה. אז בגדול זה מוכן, יש לי קצת שנשאר לי, האמת שאני יכולה פשוט לשים את זה על מחבת ולעשות לעצמי חביתה מזה עכשיו, אז סבבה. חיממתי את התנור שלי ל-180, אני מכניסה את זה ל-12-15 דקות. יאללה, בואו נראה מה יצא. עברו 12 דקות, וזה עוד לא לגמרי מוכן, אבל תראו, מילאתי אותם קצת יותר מדי. לא יודעת, נראה סבבה, לא? אמרתי לכם, מה שנשאר, עשיתי לעצמי חביתה. עכשיו, אז השארתי אותם עוד 3 דקות, אז באמת רבע שעה בתנור, וזה ירד טיפה מהנפח, אז נראה לי דווקא מילאתי אותם סבבה. אני אתן להם להתקרר, וניתם יותר מאוחר. ממש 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 חמודים.
ואני חושבת אחד או שניים כאלה בדרך לבית ספר או לעבודה, אחלה ארוחה, לא? רעיון מהמם. טוב, אז למחרת היום, והנה הם, שמתי אותם בתוך קופסה והם היו במקרר, ורציתי להראות לכם בעצם את הסיכום שלי לגבי המתכון. אז קודם כל, דבר ראשון, להבא, אני לא אכין את זה בתוך נייר, כי כמו שאתם רואים, הנייר נהיה מצ'וקמק, ועדיף שאני אעשה את זה בתוך ממש תבנית כזה של סיליקון. אולי הייתי צריכה פשוט לשים את זה בתוך הסיליקון בלי הנייר, כי זה נורא קשה לקלף את זה. תראו, כשאני כאילו מנסה לקלף, אז הכל כזה מתפרק, you know what I mean? אז אפשר לקלף את זה, אבל זה קצת מעצבן פשוט, אז כבר למדתי משהו. כאילו לגבי הטעם, אז אני לא יודעת איך להגיד לכם את זה, הטעם סבבה לגמרי, המרקם שלו, משהו עם המרקם של הביצה ככה, לא יודעת, it's not the best. לא נראה לי שאני אכין את זה עוד פעם. אני חושבת שהרעיון טוב, מה שחסר פה זה, אני לא יודעת, אולי קצת כזה קמח קוקוס או קמח שקדים, משהו שייתן את זה קצת יותר הרגשה כמו פשטדה ולא רק ביצה. אני עוד אתאמן על זה, זה לא מגעיל, זה פשוט לא... המרקם לא משהו המרקם. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אנחנו נמשיך לנסות עוד מתכונים ביחד עד שנמצא את האוכל שאני באמת מכינה טעים. האמת שיש כמה דברים שאני מכינה טעים ואני רוצה ללמד אתכם איך להכין אותם, אבל זה כבר יקרה בהמשך. אז יאללה, ביי.